זה היה 3 בלילה. שמעתי משהו זז מימיני, ואז כלום. אני לא זוכר שזזתי, אני לא זוכר שנפלתי, אבל זה קרה. אני כבר שבועיים מנסה להביא ראיות שהוא אמיתי. הבית ספר לא מאמין לי, המשטרה לא, אפילו אמא שלי לא מאמינה לי. אבל אני ראיתי אותו. אני יודע שהוא שם, ביער, יצא רק בחושך. זה חייב להיות הוא. סלנדרמן. טוב, זה היה מוזר, אבל אני מניח שאתם רוצים להבין בדיוק מה קורה כאן. טוב, אני אחזור טיפה אחורה. לפני 2 הייתי בן 12. אני נער שגר בבית חווה שאני לא עומד לומר את המקומו כדי שלא תלכו לשם. כבר לא חזרו מספיק. היה לנו בקתה נחמדה וכזה של שדה ענק שממנו התפרנסנו. וכמובן, היינו ליד יער רחב ויפה. ודרך אגב, קוראים לי ג'ייק. לילה אחד שמעתי קול מוזר שמגיע מכיוון החלון שלי בחדר. החלון שמשקיף אל היער. הרעש היה מין זמזום מוזר שלא ידעתי מהו. זה היה מוזר מאוד. אנחנו גרים באמצע שדה ליד יער. זה לא שאנשים יגיעו לכאן ויעשו מסיבה. אבל אז הבנתי שאני לא שומע אותו יותר. אז הנחתי שדמיינתי וחזרתי לישון. בבוקר קמתי, התארגנתי והלכתי לבית ספר. הגעתי לכיתה והתחיל השיעור הראשון. היסטוריה. איזה כיף! המורה הכי משעמם בבית ספר. הוא דיבר על תופעה מוזרה שקרתה מיד אחרי מלחמת העולם השנייה. הופיעו ביערות עמודים עם 2 סירנות עליהם. העמודים היו מספרים בספרות ושמות של מחנות הריגה. את האמת? השיעור הזה היה מעניין. מפתיע. בהפסקה אספתי כמה ילדים ואמרנו בואו נעשה צ'יזבט על מה שהוא סיפר. אחרי כמה זמן סיימנו את הצ'יזבט. ואז טומי הציע שנעשה מעגל צ'יזבטים. אני הצעתי לספר את הראשון. סיפרתי את הסיפור הידוע של החדרים האחוריים. אחריי היה ג'ו. הוא סיפר על האיש הצוחק. זה היה צ'יזבט מצוין. ואחריו היה אורן. הוא סיפר על סלנדרמן. סלנדרמן הוא איש גבוה, בלי פנים. העור שלו לבן. לרוב הוא מופיע בחליפה. מקום המחיה הנורמלי שלו הוא היער. הוא גורם לכאבי ראש גדולים ואפילו להתעלפות. הוא עושה את זה בעזרת צלצול חזק. איך שאורן תיאר את הצלצול הזה היה תיאור מושלם של הזמזום ששמעתי בבוקר. זה עשה לי צמרמורת מוזרה. נזכרתי איך זה היה נשמע. אחרי הבית ספר חזרתי הביתה ושמתי נעלי טיולים. אמרתי לאמא שאני הולך לטיול. יצאתי ליער והתחלתי לחפש. אני לא יודע למה חשבתי שזה רעיון טוב, אבל חשבתי ככה. הסתובבתי בערך 3 שעות. אני חושב, לא בטוח. היער הזה תמיד גרם לי להרגיש שהזמן שונה. עכשיו כשחושבים על זה, אני תמיד הרגשתי כאילו צופים בי ביער. זה יותר קריפי עכשיו. אבל הלכתי ליער ב3. זה אומר שעכשיו 6. רגע. למה כל כך חשוך כאן? הסתכלתי למעלה ושמתי לב שחשוך ממש. זה כאילו לילה. היו כוכבים. הירח היה מלא. אבל 6. ואז שמעתי את זה. את הזמזום. ניסיתי לרוץ, אבל זה כאילו הכל מושך אותי אליו. או שהכל מתקרב אליי. המשכתי לרוץ. לא היה אכפת לי, ושמתי לב שלאט לאט הכל נחלש. אני מצליח. אני יותר מהיר מסלנדרמן. אחרי כמה דקות, לא שמעתי יותר את הזמזום. עצרתי ולקחתי כמה נשימות. הסתכלתי אחורה ושתיתי קצת מים. ואז הוא פשוט הופיע. אדם גבוה, עם אור לבן, לבוש חליפה ובלי פנים. הרעש היה חזק ברמה בלתי נסבלת. הסתובבתי והמשכתי לרוץ. רצתי ורצתי ונזכרתי שיש לי שעון בכיס. הסתכלתי בשעון, ראיתי מה השעה. זה היה 3 בלילה. שמעתי משהו זז מימין, ואז כלום. לא זוכר שנפלתי, לא זוכר שהתעלפתי. אבל זה קרה. התעוררתי. ראיתי את האור דרך העצים. הסתכלתי על השעון וגיליתי שהוא לא עובד. נגמרה לו הסוללה או משהו. רגע, אני חי? הוא לא הרג אותי? למה? מוזר. אחרי כמה דקות שאני הסתובבתי, הבנתי איפה אני. התחלתי לחזור הביתה. אמא שלי תרצח אותי. מה השעה?
בטוח איחרתי לבית ספר. הגעתי הביתה. ראיתי שהשעה הייתה 6 בבוקר. אמרתי שאם אני אכנס לחדר שלי ואעשה כאילו אני ישן, אמא שלי לא תכעס עליי. אולי הלכה לישון מוקדם. הגעתי לחדר שלי ועשיתי כאילו אני ישן. בערך ב6:45 אמא שלי נכנסה לחדר שלי ואמרה לי שאני צריך לקום בגלל שעוד מעט יש בית ספר. הגעתי לבית ספר ואמרתי לחברים שלי את כל מה שקרה לי. כולם צחקו עליי. הם אמרו שאין דבר כזה סלנדרמן ושאני מנסה לעבוד עליהם. אמרתי להם שיבואו איתי ויראו בעצמם. רק מישהי אחת הסכימה. אני נשארתי, אבל אחרי 3 שעות היא חזרה ואמרה לי משהו מוזר. היא אמרה לי שהיא פגשה את סלנדרמן. אבל הוא לא היה נחמד. הוא עזר לה למצוא את הדרך החוצה, ותפס לה ביד עד שהיא יצאה החוצה. אני לא יודע למה, אבל קראתי למשטרה. לא יודע מה הם יעשו עם זה, קראתי להם. משטרה שלום, מה הבעיה? אני לא יודע איך לומר את זה, אבל ביער שליד הבית שלי יש אדם גבוה עם מסכה, או אולי... אפשר עוד פרטים? הוא בלי פנים, הוא משתגר, ועושה רעשים מוזרים. הרעשים גרמו לי להתעלף. משתגר? אתה מדבר על יצור גבוה בלי פנים שמשתגר? כן. טוב, יום טוב. תודה רבה שצפיתם בסרטון, זאת הקרפסטה השנייה שכתבתי בחיים שלי, אז אני מאוד מקווה שנהניתם ממנה, ואם אתם רוצים עוד תוכן כזה ולא רק תוכן של מיינקראפט, אז בבקשה תכתבו לי בתגובות, ויאללה ביי.